שלום לכולן ושלום לכולם וברוכות הבאות וברוכים הבאים למשדר המיוחד הזה, והיום האורח שלי הוא ארלה. ארלה, מה שלומך? שלום, שבת שלום לכולם. שבת שלום. אז בוא תספר לנו מה קורה, המעצר של שי קרמוסטה, מה עם זה, מי, למה, כמה, איפה אנחנו עומדים ולאן הדברים, לאן נושבת הרוח. טוב, למי שלא יודע, שי קרמוסטה הוא איש חי שמוביל את כל נושא איש הקש. אני לא ארחיב כעת בהבדל בין איש חי לאיש קש וכל מה שקשור בזה, תוכלו למצוא את החומר אצלנו באתר או בכל מקום אחר. אבל בשבוע שעבר, ביום ראשון, נעצר שי קרמוסטה וגם בת זוגו קסניה על ידי משטרת ישראל בצורה אלימה ובוטה, תוך הפרת הרבה מאוד זכויות אדם. וגם בהערכת המעצר הראשונה והערכת מעצר שנייה שבוצעו בינתיים מאז, היו הרבה מאוד הפרות של זכויות אדם. אתה רוצה לזרוק איזה 2-3 פיקנטיות לאוויר? לפני שאני אעלה אותם, אני רק רוצה לציין שבת זוגו קסניה, שהיא גם שייכת לסיפור הזה ומובילה אותו בין... היא שוחררה יום למחרת למעצר בית של מספר ימים, כבר יצאה ממנו, וגם זאת בלי שהובאה בפני שופט ומבלי שבוצעו שום האשמות או טענות או הגבלות בזמן המעצר או כל דבר אחר. כן, אוקיי. אז מה קרה, איזה הפרות זכויות אדם היו כלפי שי? אוקיי, אז ראשית, המעצר התבצע עם כוח די גדול של שוטרים. מדובר על הרבה מאוד, אני לא יודע לומר במדויק, אבל זה היה הרבה, מדובר על מספר ניידות. תוך כדי המעצר בוצעה, למרות שלא הייתה התנגדות, בוצעה זיקה בכוח, שזה כמו תקיפה, מאחר ומדובר בנושאי נשק. בוצע חיפוש בבית של קסניה, ולא היה, לא הוצג צו חיפוש, רק נופפו בנייר מבלי להציג אותו. על פי הנאמר, הם מבצעים חיפוש בבית של שי, אבל הבית שבו בוצע החיפוש הוא בית של קסניה. הם התעקשו שהיא גרה בכתובת אחרת, שהיא הכתובת שהיא כבר לפני 3 שנים עזבה ועדכנה במשרד הפנים שעברה. כן. דירה, וכאילו כל החיפוש הזה הוא בעצם סוג של פריצה, כי אם הם טוענים שזה הבית של שי, מה שאינו נכון, אז בעצם בוצע חיפוש בבית לא נכון. אוקיי, בוא משהו יותר כזה דרמטי, לא עכשיו... חיפשו פה, חיפשו שם, מה עשו לו, למה בכלל עצרו אותו, מה הם טוענים שהוא עשה לו בסדר? עכשיו, כל החיפוש בוצע על פי כתב האישום בעקבות סרטון שאלה ליוטיוב, שבו עצר אותו שוטר על אופנוע, כשהוא נוהג ברכב עם לוחיות רישוי סגולות. מי שלא יודע, אז... אדם ריבון שהוא נציג דיפלומטי של ריבונות זרה רשאי לשאת לוחות רישוי, ליצור לוחות רישוי כרצונו, אפילו לעצב אותם כרצונו. הוא נסע עם לוחיות רישוי בצבע סגול עם האותיות S1 עם דגלים של ממלכת ישר אל, שזה המקבילה, כפי שפורסם בכתבה בוואלה אתמול או שלשום בלילה, בעצם המקבילה או המקום הראוי יותר להיות חברים בו, כי זו לא ממלכה שבה יש מלך ונתינים, אלא בממלכת ישר אל כל אדם מלך, כל אישה מלכה, אין מדהיג, כולם ריבונים. אוקיי. הממלכה הזאת היא דבר בהתהוות, והיא שלוחה של ממלכה מוכרת בינלאומית שכבר קיימת,
ולכן יש הרבה מאוד זכויות שנובעות מאותו נושא. אוקיי. אני לא רוצה להיכנס כרגע לכל חוקי ה-UCC לא. וכל מה שקשור בזה. מי שזה יעניין אותו נוכל לשלוח לו חומר או להפנות אותו. אז מה הלאה? אז עצרו אותו בגלל הלוחיות הסגולות. עכשיו, באותו אירוע, אותו שוטר בצדק שחרר את שי ולא עצר אותו, ומאיזושהי סיבה כנראה צחקו עליו שוטרים, או לא יודע מה בדיוק, אנחנו לא יודעים, החליטו להתנכל לו אישית, לבצע איזושהי חקירה, על פי כתב האישום חקירה סמויה, שבעקבותיה בוצע אחרי שבוע המעצר, או אחרי שבועיים, ובמעצר עצמו, כאשר הובא בפני שופט יום למחרת, החליטו בכוח לכפות עליו ייצוג של סנגור ציבורי, שי טען שהוא לא זקוק ולא מעוניין בייצוג ציבורי. מי שלא יודע, בבתי משפט הכל זו הצגה, כלומר על פי ה-common law ועל פי כל חוקי המשפט שמדינת ישראל כפופה להם, שזה ה-UCC, בעצם בית משפט של תאגיד, ומדינת ישראל היא תאגיד, ואגב על הפרוטוקול של בית המשפט רשום מספר התאגיד של המשטרה למשל, שהיא חלק מתאגיד מדינת ישראל, אז בית משפט של תאגיד לא יכול לשפוט אדם חי וריבון. גם חוזים לא יכולים להיות תקפים בין אדם חי לתאגיד, אין דבר כזה. זה דברים שהם כן. לא תקפים ברמה החוקית. כן, אני חושב שהרעיון הזה הוא נועד לאנשים שמכירים את החומר, ובעצם יש פה איזה פאנצ'ליין. אתה אומר, אז בסופו של יום, מה אתה בעצם רוצה שמי שצופה בזה יעשה? עכשיו, מה שהייתי רוצה זה שבעצם הציבור יבין שמדובר פה בהרבה מאוד הפרות של זכויות אדם, שבוצעו במהלך המעצר. אני אציין פה לא רק את שי, אני אתן כדוגמה אנקדוטה מאוד מעניינת את המעצר של קסניה. קסניה הסבירה לשוטרים שעצרו אותה, כשהם עזקו אותה, אסור לכם לעשות דבר כזה. והם זלזלו, ואמרה להם, תראו, זה קרמה. ואתם לא תאמינו, אבל תוך כדי הנסיעה, כשהם נוסעים בניידת למעצר, תוך זמן קצר, אחרי מספר דקות, השוטר שנהג בניידת, עשה תאונת דרכים ונכנס ברכב שלפניו. הרכב מאחוריו, גם רכב משטרתי שליווה אותם, כי אמרתי לך, היו מספר ניידות, כן. נכנס בהם מאחורה, וכל השוטרים נפצעו, לקסניה לא קרה כלום. לזוג אנשים שהיו ברכב מלפנים לא קרה כלום. כן. כל אוקיי, השוטרים בוא... נפצעו, סיפור הקרמה באמת התחילה מדהים. לעבוד. סיפור מדהים, אבל בוא רגע נתרכז בסיבה שלשמה התכנסנו כאן היום. אז לא, אז עכשיו בתוך זה היא הייתה יחידה גם בלי חגורת בטיחות, כלומר הם לא דאגו לביטחונה, היא הייתה עזוקה, היא לא יכלה לחגור את עצמה, ולמשל סיכנו את חייה. עכשיו זה רק ביטוי לכל הזלזול ולכל ההפרה של זכויות שבוצעו פה. אוקיי, ומה אתה רוצה לעשות? מה השלב הבא? מה שהייתי רוצה זה שכל מי שזכויות אדם שימוע? יקרים לו, יגיע מחר להערכה נוספת, יהיה מחר דיון בבית המשפט לתעבורה באקו. כן. אגב, זה מצחיק מאוד, מגוחך, אחד הטיעונים להערכות המעצר היא דוח סודי. ממתי יש דוח סודי בבית דין לתעבורה? על מה מדובר? התובע הודה שיש, אין לו עבר פלילי, אין עבירות תנועה, יש לו רישיון בתוקף, ובעצם יש פה לכאורה מעצר על עבירות כשאין קורבן,
לא קרה שום פשע, אין קורבן. יש טענות גם לזיוף, אבל כשיש זיוף חייב להיות מקור, הוא לא זייף שום דבר, כי לא מוצג שום מקור. אז בקיצור, כל מי שהפרת זכויות אדם יקרה לו, ואכפת לו שזכותו של אדם שקולו יישמע, ושם בדיונים לא מאפשרים לו להשמיע את קולו, וקופים עליו סנגור שבכלל הוא לא משתף איתו פעולה, שיגיעו לבית המשפט וידרשו לא להפר זכויות אדם. אוקיי, זהו, אז אתה אומר, זה הכל. מחר יום ראשון, החמישי... דיון יתקיים, אנחנו לא יודעים במדויק, מתישהו בין 8 בבוקר ל-12 בצהריים, סביר להניח שבשעה מוקדמת יותר, אבל אנחנו לא יודעים. אהה, אז אתה בעצם מבקש מאנשים לבוא לבית דין לתעבורה באקו, מחר יום ראשון, החמישי לשני 2023, לבוא ב-8 אם אפשר, ולחפש את הדיון של שי קרמוסטה, או אתה תהיה שם בחוץ, או מה, יש שם כרזות, אתם תעשו הפגנה? יהיו שם לא מעט אנשים, אני לא יודע לומר לך, אנחנו עד היום לא עשינו כרזות, ועדיין לא החלטנו לגבי מחר, אבל כל מה שצריך זה לשאול באיזה אולם הדיון של שי קרמוסטה, ויפנו אותם, זה די פשוט. אוקיי. אז יהיה כמובן פרטים מתחת... אני גם לא יודע אם אני באופן אישי יש שם או לא, כי אני עסוק גם בהרבה עניינים של עשייה, לפעמים אני יכול לעזור יותר ממקום אחר, רק מחר אני יודע אם אני אהיה שם או לא. אוקיי, אז... אני רק רוצה לציין משהו חשוב, שבעצם אנשים שמשתוללים בכביש, שמסכנים חיים באמת, הרבה פעמים משתחררים באותו יום, או לכל היותר למעצר בית, ופה בן אדם יושב כבר שבוע במעצר, בלי זכויות אגב, לא נותנים להגיע אליו, לדבר איתו, להעביר לו דברים, קסניה ניסתה אתמול להעביר לו בגדים ולא אישרו לה, אין שום תקשורת איתו, אנחנו לא יודעים מה מצבו, האם הוא שותה, אוכל, כלום. כן. ברור. אוקיי, אז זו הייתה הקריאה שלך. אתה כמובן תיתן לי פרטים שאני אשים מתחת לרעיון למי שרוצה להתעדכן, או אתר שלכם, או משהו כזה. ויופי, לא יופי, אבל עצוב מאוד ונורא. אבל אנחנו ידענו תמיד שאדון שי הוא באמת משהו מיוחד. והוא פשוט קפץ למים והתחיל לשחות, וכולם מסתכלים, יושבים על הגדר ומסתכלים לראות מה יהיה. אבל הוא, יש לו אומץ... אין דברים כאלה, אני באמת המום מהבן אדם, ולא מתפלא בכלל שזה הגיע כל כך רחוק, ונראה באמת מה יצא מזה. אז אראלה, יש לך מילות סיום לפני שאנחנו מסיימים? כן, שי לא לבד, אנחנו רבים, והוא אמנם בין הנחשונים, אבל אנחנו אנשים רבים במדינה, שכבר מאז תחילת הונאת הקורונה, מבינים שיש לנו פה עסק עם משטר אפל, דיקטטורי שנוהג בצורה אלימה כלפי מה שנקרא בתאגיד אזרחיו או נתיניו, אבל אנחנו הרבה מאוד אנשים ריבונים שלא מוכנים לשתף פעולה עם שום התנהגות אפלה, ולא מוכנים גם לעבור עליה לסדר היום. אני גיליתי במהלך הפעילות המאוד קצרה שלי, ש... פשוט פגשתי הרבה מאוד אנשים אכפתיים, אנשים טובים, שמוכנים לעשות הרבה אחד למען השני. ותענוג לראות את זה, ותמיד מאז יוצא מתוק, ומהנזק שהם מנסים לעשות, תצמח ממלכת ישר אל. אמן. אז באמת מעניין לשמוע את זה, וזכות גדולה להיות חלק מזה, או מבחינת ההפצה של האינפורמציה הזאת. אז אני רוצה לומר לך, אראלה, תודה רבה לך. תודה לך, מיכאל. בבקשה, ולכן צופות וצופים יקרים, אם כן מחר, באקו, בואו בהמוניכן והמוניכם, כדי לתמוך ולעזור ולהביא את הדברים קדימה. תודה רבה שצפיתם וצפיתם, ולא צנזורה.